שלום וברכה, תלמידי היקרים. היום אני אלמד אתכם מספר דברים שחשוב לי שתכירו בנושא של מצגות. כפי שאתם זוכרים, אמרתי לכם הזדמנויות שישנה אפשרות לעבוד במצגת, לעשות מצגת גם דרך גוגל סליידס. ובכן, גוגל סליידס זה בדיוק מה שנקרא כשאנחנו נכנסים לגוגל דרייב שלנו, אחרי שאנחנו בתקשורת מחוז ירושלים, אנחנו נכנסים, נזכר, לגוגל דרייב, בואו נסמן אותו, כן, הנה, זה הגוגל דרייב, בסדר? ולאחר מכן, מה שאנחנו עושים, זה שאנחנו נלך למצגת עצמה, ונמשיך. אז אם כן, אחרי שנכנסנו לגוגל דרייב, אנחנו הולכים למצגת עכשיו, אני רוצה להוסיף פה שקופית חדשה. זה דבר ראשון. איך אני מוסיף שקופית חדשה? נניח יש לי כבר את המצגת של אוריה, אוריאל, שי ואיתן. אני פשוט הולך לפה. פלוס, הכי פשוט, לוקחץ פה. ואז הוא שואל אותי, איזה שקף אתה רוצה עכשיו? או, ברירת מחדל, אתם רואים, הוא נותן לי שתי אפשרויות. יש לי אחת ויש לי שתיים. אני יכול להחליט שאני רוצה לכתוב כותרת לדוגמה. מלאכת תופר פרק י', ופה אני רוצה לכתוב את ההלכות. אני יכול להחליט שאני רוצה לכתוב בלי כותרת. אז אם אני רוצה בלי כותרת, מה שאני עושה, קודם כל בוא נראה איך אפשר למחוק שקופית. למחוק שקופית זה ממש פשוט. אני עומד על השקופית, לחצן ימני, לחצן ימני, או, ופה אני רואה שיש לי אפשרות לשקף חדש, ברגע שיש לי את השקף, אז אני יכול לעשות שקף חדש, יכול לעשות, ליצור שקף חדש, יכול למחוק. אז הנה כאן יש לי אפשרות מחיקה, בסדר? מחקתי. אז עוד פעם, אני רוצה עכשיו שקף חדש, אז עכשיו אני אלך לחץ. פה יש לנו חץ, אני לוחץ על החץ, הוא נותן לי כל מיני אפשרויות. כותרת וטקסט, כותרת של קטע, שקף כותרת, כותרת שתי עמודות, כותרת בלבד, טקסט בעמודה אחת. אז בואו, אנחנו נלך לכותרת לבד. כותרת לבד, זהו. אז עכשיו יש לנו כותרת. עכשיו אנחנו נלמד להכיר את כל הכלים שיש לנו בעריכת כותרת. למשל, איך אנחנו זזים ממין, איך אנחנו זזים משמאלה, איך אנחנו מגדילים את הטקסט, איך אנחנו מקטינים את הטקסט, איך אנחנו צובעים את הטקסט, וכן הלאה. אז אתם רואים, יש לי פה שלוש נקודות, פה, איפה שכתוב עוד, אני לוחץ על שלושת הנקודות, ואם אני לא אלחץ, לא יהיה לי את התפריט. פה, השלוש נקודות. אז אני רוצה למשל, אתם רואים, אני מזיז, הסמן נמצא פה, הוא מעבב עכשיו. עכשיו אני יכול להזיז אותו. איך אני מזיז אותו? אני הולך לדבר הזה, ישר. ישר, אז אני יכול ליישר. רואים מה קורה? הגיע הטקסט לאמצע. ימינה, ימין. מרכז, שמאל. יישור לשני הצדדים. אבל לא, אני רואה שפה זה לא עובד כמו שזה בוורד, אז אני הולך לפה, ימין. בסדר? אבל אני רוצה למשל לאמצע, אז הנה, נכתוב באמצע, לדוגמה. פרק י"ז, נתן לך לתמיד, מלאכת תופר. עכשיו, איך אני מדגיש את הטקסט, ואיך אני צובע אותו. מאוד מאוד דומה לתוכנת וורד. תסתכלו רגע, אני אפתח את תוכנת וורד. שימו לב שזה מאוד מאוד דומה. כן, יש לנו פה אפשרות ללכת ישר לימין, מרכז, ישר לשמאל, ישר לשמאל, ולשני הצדדים. עכשיו, פה יש לנו גם את הבי. הבי הוא מדגיש. והאות U, כף תחתון, מדגיש את המילה כף. יש גם קו נטוי, המילה נטויה. כאן יש לנו את הפגופן, וכאן יש לנו את הסימון טקסט. אז אותו דבר יש לנו גם כאן בגוגל סליידס, דרך אגב סליידס זה מצגת. אוקיי, אז סימנתי את המילים, ועכשיו אני רוצה להדגיש אותם. אני צריך לזכור, כאן אני יכול להדגיש, בשביל להדגיש אני לא צריך ללחוץ על השלוש נקודות, אבל צריך שתמיד הם יהיו לחוצות, אם אני צריך עוד דברים. הנה, בי, מודגש, לא מודגש. לחיצה, יופי. קו תחתון. לחיצה נוספת, אני מסיר את הקו התחתון. קו תחתון. שפת טקסט, אני בוחר איזה צבע אני רוצה, איזה צבע שאני רוצה, למשל אני רוצה
לא משנה, כן, חום כזה, יפה. רוצה להדגיש, מדגיש, לא רוצה, מלוחץ. אוקיי. עכשיו, זה, הדבר הזה, זה צבע סימון. מה זה צבע סימון? צבע סימון, אם אני עכשיו אלחץ על זה, שימו לב מה קרה. ראיתם? הנה. ללא סימון, לחצתי פה, בחרתי למשל צבע כזה, ואני בעצם כאילו, זה כמו טושטוש מדגיש, אם כן. דרך אגב, שאני רוצה עוד פעם לעשות משהו, אני צריך לעשות לחיצה, לוחץ, ואז מופיע לי המסגרת. שמופיע לי המסגרת, אומרת לי, אתה יכול לעבוד, לעשות הדגשה, בלי הדגשה, עם קו, בלי קו, עם צבע, בלי צבע, עם טוש זוהר או לא. עכשיו, זה עוד דבר שאנחנו, ואני מלמד אותך, שאנחנו נמשיך לכתוב, שימו לב מה קורה, יש לנו, אני צריך לבטל את הגופן, כן? אז מה שאני עושה, אני רוצה שזה יהיה בשחור, אני מחזיר את זה בשחור, צבע הטקסט הוא שחור, אני לא רוצה עכשיו שזה יסמן, אז אני הולך לפה, אני הולך לפה, צבע עיצוב לבן, ואז, למה זה עדיין מדגיש? כי עדיין לא ביטלתי את זה. וגם את זה, כלומר, כל הדברים האלה כשהם מחוצים, זה מודגש. מודגש, הפסקתי, לא מודגש, בסדר? אוקיי, עכשיו משהו שאני רוצה ללמד אתכם, תלמידים יקרים, נניח נמשיך, נכתוב עכשיו הגדרת המלאכה. אז בואו נתחיל עכשיו את העניין הזה של... נדגיש, עוד פעם, הזדמנות להזכיר, הדגשה, קו, אני לא חייב, אני יכול למשל, בחובר הזה בלי קו, אז אני יכול להניח לי איזה צבע שאני רוצה, כן, בסדר, רגע, סליחה, טעות שלי, כן, אוקיי, הלאה, עכשיו, לבטל את זה, שזה לא ימשיך לתבוע לי ולהדגיש לי, ואם אני רוצה שזה לא ימודגש, אני עוד נמשיך עוד קצת. בואו נלמד עוד כמה דברים שאנחנו יכולים לעשות. מה אנחנו יכולים לעשות עוד? אוקיי, הוספה של תמונה, איך אני מוסיף תמונה? אני לוחץ על הוספה, אני עומד על תמונה ואני הולך. יש לי אפשרות להעלות תמונה מהמחשב, אם שמרתי תמונה מהמחשב, יש לי אפשרות לחפש באינטרנט, ויש לי אפשרות לעשות גיפים. גיפים זה נורא נחמד, אבל בוא נראה בהתחלה. אז פה בחיפושנות גוגל אני כותב תפירה, בסדר? ואני לוחץ על אינטר. הוא ייתן לי כל מיני דברים שקשורים לתפירה, אבל צריך להיזהר מאוד מאוד לא לעלות תמונות לא צנועות. אז נניח אני רוצה את זה, סתם לדוגמה, לוחץ, סימנתי, אתם רואים? לא רוצה, לוחץ, עוד פעם, לוחץ, סימנתי, אתם רואים? יש פה פריט אחד נבחר או שפה, נניח אני מוסיף את זה, לוחץ. ועכשיו המערכת יוצרת תמונות, לפעמים זה לוקח קצת זמן, אם האינטרנט אצלנו בבית ספר הוא איתי, אז צריך לחכות. את זה אתם יודעים כבר, נכון? איך להגדיל, להקטין תמונה, אוקיי? עכשיו בואו נראה לכם משהו נחמד של גיף. אבל בשביל גיף, לא תמיד אפשר לכתוב בעברית. אם אין לנו בעברית, אז בואו נלמד מה עושים. אוקיי. עכשיו אני כותב למשל, פי, לוחץ באינטר, נראה אם יש לנו. דווקא יש לנו, אוי, זה נחמד. אז לא תמיד יש, אבל הנה יש לנו, זה דעתי, אבל... וואי, זה החתול נחמד. עכשיו, אם אין לנו, אני צריך לתרגם את זה לאנגלית. תרגם לאנגלית זה עם גוגל טרנסלייט. זה חמוד, חמוד, חמוד. אבל חכו. עכשיו אני רוצה להראות לכם עוד דבר. איך אני מוסיף, ובזה נסיים את הסרטון. רקע. אני הולך לשקף. שקף. פה יש לי שעות שקף חדש. אם אני רוצה לשכפל את השקף, מה זה שכפול שקף? מה זה טוב? השכפול שקף זה טוב למקרה שאני רוצה לשכפל את השקף הזה, נניח
ולשנות בו רק כמה דברים. זאת אומרת, אני רוצה למשל על אותם תמונות לכתוב משהו אחר, או אני רוצה לכתוב את אותו דבר ולשנות את התמונות. אז שכפול שקף, מחיקה שקף, דילוג על השקף, בסדר, שינוי הרקע, שינוי הרקע. עוד פעם, הלכתי לשקף, שינוי הרקע. שינוי הרקע יש לי שתי אפשרויות. יש לי אפשרות לשנות לצבע, למשל צבע צהוב, אוקיי? סיימתי. בסדר? אבל אם זה מפריע לי דרך אגב שזה כאן בלבן, מה שאני עושה, אני מסמן את הכל, ואז נראה לי שאם אני בצהוב, זה ייפטר. בואו נראה. כן, נפטר במקרה הזה. אוקיי. דרך אגב, אם אני רואה עוד דבר, אם אני רוצה לבטל את הפעולה האחרונה, בסדר? להחזיר את הפעולה האחרונה, ייצור מחדש. לבטל את הפעולה האחרונה, כך. אוקיי. בעזרת השם, בסרטון הבא, אנחנו נלמד איך אנחנו מוסיפים מעברים, איך אנחנו מוסיפים אפקטים. החיסרון, אני כבר אומר מראש, זה שאין הרבה מעברים במצגת הזאת, ואין הרבה אפקטים, אבל זה חשוב לי שתלמדו גם את הכלי הזה. למה? מכיוון שאני רוצה שנעבוד בעזרת של מסך השנה על מצגות משותפות, שלכל אחד אני שולח שקופית משלו. זוכרים? השקופית של שי, השקופית של איתן טוויטו, אוריה, שקופית של אוריה, שקופית של אוריאל, בסדר? וכך אנחנו נמשיך בסרטון השם. בהצלחה רבה, בעזרת השם.